אהלן, בוקר טוב. אחרי תלמה באמת אפשר להגיד כל המוסיף גורע, ואנחנו באמת רוצים להתחיל את היום. אנחנו מיתגנו את הכנס הזה אפטר שוק, נראה לי שאנחנו במידה רבה פרי שוק, אבל זה ימים יגידו. אין ספק שאחרי המגפה אנחנו בתקופה מאתגרת בכל התחומים, ונאמר גם גיוס, גם איך משווקים בתקופה כזאת, ואנחנו לפני תקופה סופר מאתגרת בתפיסת העולם שלי, גם בארץ, גם בזירה הבינלאומית. כולנו מושפעים ממה שקורה בעולם, וכמובן מה שקורה בארץ בכל תחומי החיים. האיגוד בתקופת הקורונה, ותלמה עמדה על זה, הצליח להמשיך ולייצר פעילויות לטובת החברים ואנשי השיווק, גם פעילויות שהפעילויות הרגילות של האיגוד וגם פעילויות מיוחדות בכל האמצעים, ואנחנו נמשיך בזה כמובן גם בשנה הזאת. אז באמת אי אפשר לעמוד פה בכנס השיווק אחרי שנתיים שלא נפגשים בלי לדבר על תלמה. ואני בדיוק נזכרתי בחוץ עם אורן מוסט, ישבנו בוועדת איתור בדיוק לפני 21 שנה, תלמה. אני חייב להגיד ששניים היו בעדך ואחד נגד, לא נגיד מי ומי, אבל אני הייתי בעד. והסיפור אמיתי, ואמרנו, אנחנו לוקחים עורכת דין ופעילה מצהלה לנהל את האיגוד, שהיה צריך רפרש מאוד מאוד רציני, איגוד הפרסום, האיגוד המפרסמים בזמנו, ותלמה במשך 21 שנה לא הפסיקה לחדש, לא הפסיקה לעשות את הדברים לטובת האיגוד ולטובת חברי האיגוד, ולי היה העונג בשתי קדנציות לעבוד איתך, וזה היה באמת אושר גדול מבחינתי. אז תודה רבה, תלמה. וגם סיגלית, פחות או יותר, באותו סדר גודל של זמנים, סיגלית יקרה, המון, המון, המון הצלחה. אין לי ספק שהניסיון שלך, השכל, המנהיגות, יובילו את האיגוד בשנים הקרובות. אז בסוף, שיהיה לנו כנס פורה ומוצלח, ובעיקר שנה שקטה, נטולת משברים, עם המון עשייה שיווקית. תודה רבה לכם.